זה גם שלנו? רוב ההתכנסות שלנו היום כן? היא לרעש הזה. בואו נשנים. כן. אחד עושה קאקי. תצלם את הכחרה שלו? תצלם, תראה לו כמה שאתם עובדים. איזה חרה, תצלם, תצלם. מה הוא עושה קאקי? כן. מה הייתה חייבי? עושים את היחידה. כמה יונים מתות יש פה? שמת לב כמה יונים? אני מצלם את הידיים שלך, שי. לא, אתה תעבוד רגיל, אני... מפה, למה אתה פותח פה? סתם אני שואל. יש מסב. מסב הזה יותר מריש. הבאת שתי מסבים? מרישה חבל הזמן. זה שיובל זוסמן יראה כמה אתם עובדים קשה. בדיוק, עם השיניים. וואי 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 וואי. תלם, תלם ליובל. יאללה, מה זה? כן, של יונים יש פה. יאללה. וואי וואי וואי. נמצא העליון, תוציא אותו. בזהירות על התרמוסטט. אתה רק יכול להרים ולסובב אותו כלפי. לסובב. התרמוסטט כלפי מעלה. לסובב, תרמוסטט כלפי מעלה. סובב אותו, תעמיד אותו. נפעיל פה אינטואיציה עכשיו. מקסים, אני קונה את הולך קונה את החר הזה. לא, אתה צריך לקנות את זה בג'יג'י כזה. כן, בג'יג'י, בארבי. חולץ פולים. איפה התרמוסטט? זה בית. תן לי מברג דג. מברג דג, יש לך? יש לך מברג דג? יש לך מברג דג? נפרק את זה, למה אתה מפרק את זה? איפה? מה אתה פותח? זה טוב מאוד מה. אם אתה שובר אני אוריד את זה מהסרטון. טוב, נו. איך הם עשו דבר כזה? לא. בוא נחשב את זה, אשי. אל תעני לו. אני בוא נהנה. אין זה אם פה מפרק? נכון, גם אני לא יודע. אולי תפק את הפחית הזאת שתופסת אותו ואז תוציא את הבוג.
מה פירקת פה? אחר כך נדע. זה מה שפירקתי. אה, נכון. יאללה. יפה. אנחנו רק רוצים בשביל להפעיל אותו כרגע, כן? אחרי זה נחזיר אותו. כן. יופי. נכנס. יש פה איזה קונקטור, אני לא יודע אם... תוציא... תפתח את הפר 21. כן. תגיד לי אם אני מפריע לך, שי. לא מפריע. אני מנסה לראות... יופי. שיובל יראה, מה אתה עושה? כן, יובל, אין תור בה. עזוב, אנחנו עוד 10 סרטים. התמקצע. כן. בסוף ילך לי כל הזיכרון. מה זה? גם אני זיכרון. נכנס. זה לרובן. איפה השפיץ? איפה? את מה? שפיץ? שירו ונראה מה עשינו פה. אני רגע מפעיל. אין בעיה, תפעיל. רגע, סירה. נראה. תפעיל. תפעלתי, חכה, הוא לוקח. לוקח לו זמן. תפעל. תיזהרו את חבר'ה, אתה עסוק. מי זה? מי? מי? פתח בורק. בוא נקווה שזה... או, יופי. אין העלה אם אתה בלי צילום. מצוין. יש לנו... למטה, למעלה, לא. שלוש פלגים. היי! לא, שלא תהרוס את הבורק. תעשה קודם כל סגור, סגירה. אין בורק. אין בורק. אין בורק. אין בורק. איזה לא היה בורק? לא היה בורק. תביא ג'אבקה. מה קרה? זה חם? לא. למה אין בורק? למה אמר? הוא הרס אותו. הרסת אותו? זיינת אותו. יש לנו תיעוד שהוא היה בסדר. רגע. עוד לא התחלתם לעבוד. יופי שי, כל הכבוד. טוב שלא שברת את המאיץ, יאללה, נו. זה עובר ליצרן, שי. זה אין לי תמיד, שי. זה עובר ליצרן. תן לי, נו. פטיש על הקל. יש לך את האלף? למה לא נג'אבקה? זה אתה מצליח עכשיו, אתה מצליח. תחוף אותו פנימה. רגע, לא. שנייה, לא. עושה את זה, לא צריך את הכוח בגב. כן, אני נחוף אותך. הנה, אתה רואה? אתה לא צריך, לא באת עם הדרגה? לא, מה, יש פה עוד תיק אבל. זה שאתה עושה נגמרה. התיק של שי נאון, אתה מבין?
מזל שבאת עם התיק. שים פה, שים פה. תתחיל בלמצוא את הבורג, אתה לא עובד בצורה הזאת. הבאת לי אחד. רגע, זה אלן. שני אלנים אני רוצה, בבקשה. איפה יש עוד אלן? שי, איפה אתה רואה? אני לא רואה. שניים. אחד פה, בשגם, ואחד פה בצד, ואחד פה. בסדר? אני הבאתי לך אותם, שי. מה הבאת לי? רגיל. לא, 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 לא. תראה, נושא כזה. אתה צילמת את זה? איזה קיט? חולצין? לא. תשלם אותו גם. אל תזהר. יש לך עוד אחד למעלה. בשגב. יופי, כל הכבוד. יופי. בוא ננסה להרגיש את הדבר הזה, שצילמת את זה, אתה אוהב אותו, לא בכוח. זהו, זהו. שבא לך עם כל הבית, שי. לא, יש לך כמה. תסתכל רגע. יש לך כמה. לא, זה שלם, אני לא רוצה, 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 אני חושב שאתה סובב, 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 יופי. שי, אתה הולך להיות כוכב רשת היום, באמת. עוד עוד, עוד דברים. וואי, וואי, וואי. סובב אותו, סובב. מקום זה מגירה. בוא. הנה, בדיוק, כן. אבל צריך לפתוח את שניהם. מפתחות פתוחים. אני לא יודע, 16? 16, תלזוק. 17? 17. עוד מעט חושך, שי. פה במקום, כן, תופס. גדול? כן, לא, זה גודל. הידית אצלך? תבין. אבל למה? כן, רק בדיוק, רק את זה אתה צריך לסובב. סובב אותו כדי ש... אני יכול עכשיו לשחרר ולהרים אותו. חכה רגע, חכה רגע. פתוח? אם אני ארים אותו ככה. או, כן. אני ארים אותו כמו שאתה עובר. לא תקרא את הקאבל, רצועל. תפתח פה עוד קצת. לא עד הסוף, בן. נו, משוך. יאללה, הוא משוך. הוא משוך. רגע, רגע. תשחרר אותו. אפשר שוך? לא, משוך צריך להוציא אותו לגמרי. לא, לא, שוך. בדיוק. בסדר. מה אני אעשה? רגע, רגע. אינטגרל. תלם, תלם. לא נורמלי, שי. אני הייתי אומר, תקנו עוד אחד חדש, אבל לא נורמלי. איך, תראה לי? זה אומר שהוא גמור? אתה שומע את הרעש שלו. כן. זה לא הבעיה. זה לא הבעיה. אתה אומר, אתה אמרת, זה לא הבעיה. אתה אמרת, זה לא הבעיה. הוא אמר, זה מוקלט עכשיו שהוא אמר, מה זאת אומרת? זה לא הבעיה. זה לא הבעיה. שים אותו על המתכת, אל תשים אותו ככה. אתה שים לו גריז רק? וזהו, נלך הביתה, שים גריז. לא מבין אותך. וזה? זה. כן. גמור, אתה תשים חנילה. אל תאיים עליי.
סובב, חלל, כמה שיותר. סובב, שיהיה חלל, איפה זה אסקל? אני לא יודע איפה הוא, שי. תן לו! אתה תתפוס. תן לו, תן לו, תן לו, סובב מהר! עכשיו תקשיב רגע מה שאני אומר לך. תקשיב לו. קח את זה. רגע, רגע. תן לי לראות. תן לי לראות. יופי, תפוק על המפתי שהמסב ילך קצת פנימה. בסדר? רגע, סובב! רגע. תן לי נייר סיוף. תסובב לי בן. חזק, חזק. למה אתה משאף את זה דרך אגב? נה, בן, עזוב, תפעיל את היחידה. משאף, אתה מסובב. אם הוא יכול להביא את הפלייר הגדול. הלאה, ביג'אפת? דרך אגב, אתה יכול לנסר אותו עם... בוא, אתה סובב! סובב! בזהירות זה נופל. עוד שנייה, עוד שנייה זה יוצא. אבל הלכת להביא. נשאר, אתה סובב את שלך, סובב. אני מסיר לך? רגע, שנייה. סובב. סובב אמרתי. הוא אמר לסובב. הוא אמר סובב. יופי. אמרתי לסובב. הוא אמר לסובב. יפה. לא טוב, מה? לא טוב, שי. שים לו זה, נו, זסקל. שים לו סיליקון. גריז, אני מסדר לך אותו עם גריז. תראה מה זה, מה הוא עושה כאילו? סובב, סובב. חדש, כך. אתה סובב אותו במקום? סובב, סובב. רגע, מה עשית עכשיו? מה אתה... ניגב את השמן, ומשייטים עוד קצת. עוד טיפה? כן, בוא נראה אם זה חלק. כן, זה חלק פה. זה חלק, יופי. חלק מותחת לחלדן. יופי. יאללה. זהו, שים זסקה. זהו, במלוכלה, שים זסקה. כל הכבוד. לא, לא, תשאיר לי את השמן. לא, תשאיר לו. אני מנקה עם זה, אני מנקה, אני מסיר שומנים, ימנה. זהו, זהו, תשאיר ככה. יאללה. יאללה. איך הוא? יפה! תמקד אותו מול הזה, תן לי לסגור פה. תן לו לסגור את ה... יאללה, עזוב אותי. תן לו לסגור את ה... אני לא יודע אם זה קולט את זה או לא, עם רוב האור. קולט. קולט? אני לא רואה. שי, אני עם המפתח בזה, תן לי, אני אחזיק אותך. תן לו, יחזיק. חבק אותי, חבק, חבק אותי. יופי. סובב אותו רגע, שיהיה לפינה שיהיה נוח. לא. עכשיו תשחק חיזוק אחד.
אורז לך, הוא מלוכלך, תן לנו. סתם, לוקח לי אותה, התלבש לי, להיכנס לתוך המסער. תביא לי משהו שפיצי, תביא לי משהו שפיצי. ביחד, כן. ככה, כן. יופי, חזק, חזק. ונתחזק, עוד אחד, למעלה, כן. יש? נס? אני רציתי לשים שמן שייכנס חלק. לקטה. יאללה, הוא בפנים, מניע. שקט, לא? היה לו בעצם... רגע, בוא נחזיר את המנוע. שים את אתה רואה את הסימון שם? אתה על הסימון. אתה בול. בול? יופי. בטיחה. לא אפשר להרים קצת, אני לא יודע איך זה. תרים קצת. לא, שר, לא, לא, שר, שר. לא חושב ש... איפה הבוקסה פה? אני לא מבין אותו, לא מבין. תסתכל פה. לא, תשמן לי אותה, תעוף לך הרצועה ככה באמצע הנסיעה. די, שם. יאללה. לא יותר מדי אוכל לקטע, כן? די, שם. אני לא מכיר את זה. זה רק מגביל. זהו. זהו, זהו, אתה נותן... כן, יופי. יאללה, תדליק. לא רוצה לשפוך קצת זה? לא, הבקר בו צריך לנסות אותו מה... נכנסת אותו? נסע. בזהירות שאין לנו משהו פה. שזה יהיה משהו. הוא עובד לו. עובד? נשטוף את זה, מסריח פה. וואו. נשמע כאילו צריך גריז. עובד? עובד שקט? עובד שקט, וואו. תן לראות. באמת עובד שקט. האם זה עובד שקט? עובד שקט. איך עלית על זה, שי? לא, אוזן. צלם את הידון. צלם שהוא עבד, כן. צלם, צלם. יאללה, יש לנו להחליף גם מסר בג'י. שלום. הוא הבין מה עושים. הוא מסתפט, הוא הבין מה עושים.